יישר כוח. טוב רבותיי, אנחנו נעסוק היום בערך כיפור. איך צריך להתייחס ליום הכיפורים? אומר הפה ליועץ. ליהודים הייתה אורה, זו תורה וזו שכרה, שההוגה בה ישיג דרך החיים ואורחות צדיקים משמו. כי לפי המפורש בדברי סופרים, אין זו הדרך מוציאתו את האדם מידי עבירה, זה שאדם עושה תענית בלבד, בלי באמת תהליך של תשובה, זה לא אומר שהאדם עשה באמת איזה שינוי. וכמו שאנחנו אומרים בהפטרה, שאנחנו מפטירים ביום הכיפורים, בואו נראה מה הנביא ישעיה אומר, דברים פשוטים. הן לריב ומצא תצומו, ולהקות באגרוף רשע, כן, מה, לכאורה בואו נשאל את האנשים, מה אתה עושה? לא אוכל. ווידויים. כבר שני דברים. אבל זה גם נחשב. הנה, בוא נראה. לא תצומו כיום להשמיע במרום קוליכם, אך הזה יהיה צום אבחרהו, יום ענות אדם נפשו. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, מה? זה תורם לי משהו שאתה לא אוכל? אני רוצה בצער של בני אדם? אני רוצה שאנשים יסמכו. מה יש לי עניין שבן אדם לא אוכל? על החוף, כי אגמון ראשו, זה שאדם מתכופף כל היום ונותן מכות על החזה, זה מה שאני רוצה? על הזה תקרא צום ויום רצון לאדוני? זה נקרא שעשית את חובת היום? כל היום היית בבית כנסת ודפקת על הלב? הלא זה צום אבחרהו. מה נקרא באמת שעשית צום? פתח חרצובות רשע. אדם שיש לו איזה ערימה של דברים, שיש ביניהם מקולקלים ויש ביניהם טובים. צריך לפתוח את התיק ולהוציא משם את הדברים המקולקלים ולהשאיר את הדברים הטובים. זה שהוא על הסק שלו, שהוא מלא גם דברים טובים וגם לא טובים, הוא נותן עליו נקישות. כן, אל תקה על הלב, אלא שהלב יקה אותך. אז מה זה מועיל שהוא נוקש ככה על הלב שלו ומשאיר את כל העבירות והמצוות ביחד בפנים? תפתח את החרצובות רשע, כוונה, תפתח את המעשים שלך ותפרט אותם בפניך, ותראה מה טוב תקרב ומה לא טוב תרחיק. הלא פרוס לרעב לחמך, תעשה צדקות. וכן מפורש בנביאים, הנביא ישעיה אומר, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו, וישוב אל אדוני וירחמיו. וכתיב ומודה ועוזב ירוחם. כן, כמו שכתוב על אנשי נינווה, כן, הקדוש ברוך הוא לא ראה את סקם ואת תעניתם, אלא ראה את תשובתם. הקדוש ברוך הוא מחפש תשובה, ומה שהסמנים החיצוניים, זה לא באמת נקרא תשובה. זה שבן אדם עכשיו אומר עשרת ימי תשובה, אתם יודעים כמה בעלי בתים שאלו אותי על תעניות עכשיו, כל השבוע הזה, כולל ערב ראש השנה, אבל אם אתה משאיר את כל המכשירים המתונפים בבית, ואתה לא שינית כלום במהות שלך, לא נהיית שכן יותר טוב, ואדם יותר טוב לבריאות, אז מה מועיל עם התעניות האלה שאתה עושה? מה, הקדוש ברוך הוא, יש לו הרבה אנשים שעושים דיאטה, הוא לא צריך שגם אתה תעשה דיאטה, זה ממש דיאטה. אם לא שינית משהו במעשה, בתפיסה, להבין, תראה, יש לי מעשים טובים ולא טובים, כולנו בני אדם, כן? אין צדיק אשר, בארץ אשר יעשה טוב, ולא יחד, אין דבר כזה. כולם יש להם דברים לא טובים, זה להתבונן. יש אחד יותר, דברים ממש קיצוניים, שהוא גונב, גוזל, עריות וחומס את הבריאות. בסדר, זה חמור ביותר. יש בן אדם ברמה הרבה הרבה יותר רגועה, אבל גם הוא צריך לעשות תשובה. חן מפורש בכל הספרים ובמדרשים ובזוהר וספרי המוסר, כי אין אמת שסגולת יום הכיפורים לחלה פשע ולהתם חטד. כמו שאנחנו אומרים, כי ביום הזה יכפר עליכם ותאר אתכם מכל חטאותיכם. מחלוקת תנאים להלכה, יום הכיפורים מכפר רק עם תשובה. אדם לומד את הרמב״ם, ללכות תשובה פרק א', הרמב״ם כותב ארבעה חילוקי כפרה. מצוות עשה, נוזז משם עד שנמחלו. מצוות לא תעשה, עבר לא תעשה,
תשובה, ויום הכיפורים יחפר. יום הכיפורים לבד, לא יחפר עם אדם, לא עשה תשובה. הוא ממשיך בדברים מסוימים שהוא יודע, בעבודה שלו, יש לו כל מיני בעיות הלכתיות. עכשיו שאל אותי יהודי, זה בעיה, בעיה. אנשים רוצים תשובות, הוא מכוון את הרב בדיוק למטרה. אשתו היא רמבו, בסדר? רמבו. היא לוחמת, מג"ב. והיא צריכה גם כן לחלל שבת וכל מיני דברים. עכשיו היא קיבלה איזה קידום ומקצוע וזה, שם בעבודות האלה. עכשיו, מה, כן, עד כמה מותר לחלל שבת, עד כמה אסור לחלל שבת. עצם השאלה, בוא קצת נפזר את הערפל. מה רצון השם בכלל? בוא נתחיל מזה. כאילו, מה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאישה תעשה לה סרט כזה פה, ותעשה שרירים, ותרכב על נונון ומטוסים וכל מיני. אני, פעם דיברתי על צניעות של נשים בצבא, בא אליי מישהו, יש היום עכשיו טייסת חרדית, חרדית טייסת. מי ביקש זאת מכם? מי ביקש שתהיה טייסת חרדית? איזה קידוש השם היא עושה? איזה קידוש השם? יש איזה, גם כן, עשו איזה סרט, אתרוג, אני יודע איך קוראים לו, אתרוג או משהו כזה, קיבלה אוסקר, גם כן, במאית חרדית. זה אומר שהם עושים קידוש השם או חילול השם. ישראל אשר בך את פער, כי היא חוכמתכם ובינתכם עיני כל העמים. אנחנו מדברים תורה, אנחנו מתנהגים בדרך ארץ, אישה, כל כבודה, בת מלך פנימה, מצליח לך, גברת. אם את מנסה לעשות דברים שזה לא לרצון השם, ועוד את מחפשת על זה גם תפיחה לשכם, טייסת. כמה עברת בדרך בשביל להגיע להיות טייסת? את יכולה באמת באמת לשמור קלה כבחמורה, חסר טייסים, שרק אישה צריכה להיות טייסת. כמה בעלה בטח מתהפך במסכן עם עצמו, מי יכין סנדוויצ'ים לילדים ומי זה. עשית התפקיד שלך, מה את עושה? מי ביקש ממך להיות רמבו? שם מתאמנת, בעלה חנון כזה והיא מתאמנת. מה את עושה? אז עצם השאלה, אני אומר, זה יפה מאוד, כל הכבוד שאנשים רחוקים באים לשאול, אבל צריך קצת לפזר את הערפל, כאילו, הוא בא בשיעור, אחד אומר לי, תשמע, מה זה, זאתי במאית חרדית וקיבלה אוסקר וזה, מה אתה אומר? אז אני צריך להוריד את הכובע בפניה, כל הכבוד. במאים זה של הסתרה אחת, פה באשקלון, עיר הקודש, אשקלון. היה, כל פעם שמגיעים לזמנים של החופשות, מתלוננים, למה רק לחילונים יש פסטיבלים ולדתיים לא? ואז עושים להם סרטים מושגחים וכל מיני דברים כאלה. זה ערבוב של אור וחושך ביחד. הם מעניין אותם המנטליות הזאת, ואנחנו צריכים לעניין אותם דברים אחרים. תעשה יום שכולו תורה, תפיץ תורה, תגדיל תורה, מצוין. אבל מה אתה עכשיו רוצה להביא סרטים כמוהם, אבל שיהיה בקדושה. כאילו לא יהיה דברים טמאים. אתה נכנס לתוך החצר שלהם. יש עובד אלוהים, יש אשר לא עבדו. תדינני עד בולעי רוקים, אדם יושב רואה סרט, גם אם הסרט הזה הוא סרט הכי טהור שיכול להיות מבחינת הדמויות והכל. זה לא ביטול תורה, זה לא מושב ליצים, זה לא מה שאתם לא רוצים. כן, אמת שסגולת יום הכיפורים לחלה פשע או לאתם חטאת, נקה ינקה לשווים ולא ינקה לשאלם שווים, כיוון שיש ארבעה חילוקי כפרה. כבר כתב רבי יונתן נפשיץ, שכאשר רואה הקליפה באדם שאין בו ראש עם קדושה, מחמת שהוא מרבה תומה ואשמה, לא מצא בו לחלוכית קדושה, מה עושה? נותן בליבו שירבה בימים האדירים האלה קצת מצוות ומעשים טובים. אסביר לכם את דברי. רבנו יוסף חיים, שכותב במשנה מסכת אבות, הבו זהירים ברשות שאינן מקרבים לו לאדם, אלא לצורך עצמם. נראים כאוהבים בשעת הנאתם, כן, ואינם עומדים לאדם בשעת דוחקו. זאת המשנה במסכת אבות. בא רבנו יוסף חיים, משמיע לנו דבר נפלא. יש סוגים של אנשים שהם רשעים. יש כאלה ממש אתאיסטים, ויאכלו ביום כיפור, איסור חל על איסור, ויוכל גם כן בשר לא כשר ביום כיפור, אין לו בעיה, רשע גדול. אדם כזה, אין לה ניצוצות קדושה, הסתרא אחרא יונקת מניצוצות קדושה. הוא גמר את כל הניצוצות קדושה שלו. אתם רואים, כל מקום שיש שם קדושה, יש שם גם טומאה. בסדר? קודם את האזור שם, יש בית ספר, אור, שם זקנים שם, בנים עם בנות, זקנים עם נערים. סמוך לזה, בתי כנסיות וזה. הכותל,
כן? מאחורי זה מסגד אל אקצה. כל מקום שאתה רואה יש את התאומה, היא יונקת מהקדושה. אם אין, אין. היא חייבת לנהוג זו מזו. באותו בן אדם עצמו, חייב שיהיה גם קדושה וגם תאומה. אחד יונק מהשני. אבל לפעמים, בן אדם כל כך הרשיע, עד שכבר אין לה תאומה מאיפה לנהוג, אין לו ניצוצות קדושה. אומרת המשנה, ככה מסביר רבי יוסף חיים, הביאו זהירים ברשות. רשות מי זה? זה יצר הרע שניתנה לו רשות לקלקל את האדם. הקדוש ברוך הוא בא, מנסה אותו. הביאו זהירים ברשות. שאינן מקרבים את האדם לתורה ומצוות. הם מקרבים את האדם, הרשות, היצר הרע, מקרב את האדם לתורה ומצוות. למה? לצורך עצמם. כדי שיהיה לו ניצוצות של קדושה. אומר הפלא יועץ, הקליפה באדם, כשרואה שאין בה שום רושם קדושה, מחמת שהרבה טומאה, לא מצא הקליפה לחלוכית קדושה למצוץ ממנה, מה עושה הקליפה? נותן בליבו שבימים האדירים האלה, יעשה מצוות ומעשים טובים לפי שעה, ולא על מעט שידמין בכך, וזה להרע לו, שאחר כך יחזור לסורו, כל אשר יעשה חיל, המצוות נופלים בחלקו של טורף. הבנתם מה הוא אומר? יכול להיות אדם עכשיו מרגיש שזה אורות, איזו התעלות, וכל זה זה עצת היצר. כדי למלא מצבורים, למלא דלק עכשיו בכוחות של הסטרא אחרא, שאחר כך הוא יחזור לסורו ויהיה לסטרא אחרא מאיפה לנהוג. אז אין דבר כזה זמני. אני עכשיו זמני, אני אתחזק. לא, אתה עושה תשובה, אתה עושה תשובה כמו שצריך, כי אחרת באמת אתה עכשיו, כל התשובה שלך, זה הולך לסטרא אחרא. נכון, לקבל הלכות. אבל אם אדם אומר, עכשיו אני נגיד, דבר שהוא אסור ממש, אסור ממש, והוא אומר, אני רק בימים האלה אני לא אעשה את זה. אתה עומד ומושבע מהר סיני לא לעשות, מה זה לא עושה טובה שהוא עכשיו אומר, אני לא עושה את זה. וזה מה שנאמר ולרשע, אמר אלוהים עליך לספר חוקי. ומתוך זה מרע אל רע יצא, נפש החוטא תמות בחטא, כי דרך איש ישר בעיניו, וגם כי יזקין לא יסור ממנה. בסדר, לפעמים גם אחותים, החילונים, או אישה שיכולה ללכת ממש בחוסר צניעות, תגיד לה, תגידי, איך יש לך אומץ לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא? מה, לא מאמינה שהקדוש ברוך הוא רואה אותך כל רגע, ואת מכעיסה לפנה, ואת עושה דברים לא טובים, את לא מאמינה בזה? מה היא תענה לך? יש לי את הדרך שלי. אני, הקדוש ברוך הוא יודע מה אני רוצה, הקדוש ברוך הוא יודע מה אני עושה, היא בעצמה לא יכולה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, כי אין בריח של תורה. רק חכמים והתורה יכולים להגיד מה רצון השם. היא לא יכולה להגיד, יש לי דרך שלי, אין דבר כזה דרך שלי. יש דרך שהקדוש ברוך הוא בחר. אם אדם לא בדרך שהקדוש ברוך הוא בחר, גם אם הדרך שלו נראית לו הכי נכונה שבעולם, הוא טועה, הוא לא במסלול. אין דבר כזה. כל דבר שלא טועם, כמו כפפה. לדברי השעס והפוסקים והשולחן ערוך. אבל הרב, זה לא להרחיק בחורה כזאת לצורך העניין, מהמשפחה הקרובה, אתה רואה אותה קוראת תהילים, ספר דברים, מצוין. אבל בסוף מתלבשת ולא צנוע ולא זה ולא זה, אז איפה כאילו... מצוין, מה, בסדר, תגיד לה בעזרת השם, גם בזה תתחזקי, אבל אני לא יכול להצדיק את הדרך שלה. הרבה בעזרת השם, כאילו כל הזמן זה שנים על גבי שנים, רבי אליהו, ברוך השם, אנחנו בשיעורים מעל 20 שנה עם ציבור. אני אמרתי פעם ככה, אם הקדוש ברוך הוא היה מביא את המשיח לפני 20 שנה, הרבה אנשים לא היו זוכים. הרבה אנשים לא היו זוכרים. אני מסתכל על השיעור, אני אומר, תשמע, אם אני אסתכל, ראובן, שמעון, לוי, איפה היו לפני 20 שנה? הם היו בטוח מהצד השני, ולא היו מקבלים שכר. תראה, הקדוש ברוך הוא פקח עיניים. אנשים התקדמו. אי אפשר להתייאש משום יהודי, אפילו אחר, לפי הירושלמי, כתוב, אלישע בן אבויה, עד דכדוכה של נפש. ברגעים האחרים ירדו לו דמעות מהעיניים. אין דבר כזה. גם אם אישה כרגע אומרת, אני לא צנוע, אני חושב שיותר גרוע. שהיא אומרת, אני יודעת מה אני עושה וזה רצון השם, מאשר שהיא תגיד, אין לי כוחות, אני עוד לא שמה, בעזרת השם אני אתקדם. זאת אמירה שכן אפשר להכיל, אבל אל תצדיק את הדברים. אבל זה לא סיפרה אחת. היא הולכת עם סרט כזה, שמה סרט ככה, במקום כיסוי ראש. עכשיו, מה הועילו חכמים את הקנתם? זה משהו בכלל, זה כלום. את ממציאה המצאה ואת אומרת, אני הולכת...
תלכי בלי כיסוי ראש, תדעי שאת הולכת בלי כיסוי ראש. ובעזרת השם, שיהיה לך את הכוחות ותוכלי לעשות את זה, תעשי את זה, אבל מה את שמה סרט, כאילו, מה הסרט מועיל? מאיפה ההמצאה הזאת ששמים סרט? זה רק כי היא רוצה לראות יותר יפה. אז אי אפשר לתת לאנשים את תורתם בידיהם. התורה מכתיבה מה התהליך. כל אחד אומר, מה, אני עוד לא בכוחות האלה, אני בעזרת השם שואף, יש מה לעבוד. זה בדיוק מה שדיברנו בתחילת השיעור היום. מה ההבדל בין ישמעאל, הבן של אברהם אבינו, לבין הבן סורר ומורה? ישמעאל, הבן של אברהם, כמה שהיה רשע, אבל היה לו אוזניים להאזין, בסוף ימיו חזר בתשובה. בן סורר ומורה איננו שומע, לא רוצה לשמוע. כשהוא לא רוצה לשמוע, הכי גרוע, אין מה לעשות איתו. הוא לא יתקדם אף פעם. כי דרך איש ישר בעיניו, וגם כי יזקין לא יסור ממנה. כן, אתה יכול לראות אנשים שעושים דברים הכי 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 אסורים. אבל אתה יודע, תשמע, זה לא אסור, מה שאתה עושה. אני לא יודע, אני נראה, אני חושב שזה זה, זה רצון השם. והוא דרכו ישרה בעיניו, אבל היא צריכה להיות ישרה בעיני מה? בעיני התורה. למה אתה לוחץ ידיים לנשים? הוא אומר, תדע לך. ככה, אני מדבר איתכם עכשיו עם פרופסורים. פרופסור לתלמוד פה, במכללה באשקלון. דיבר איתי. אתם יודעים מה הוא אמר לי? איזה משפט מזעזע. הוא אומר לי, מה שאני עושה, גם מרן הרב עובדיה לא עשה. אמרתי לו, מה אתה אומר? מדהים לשמוע, בוא תפרט. הוא אומר לי, תשמע, אני בכיתה מלאה בנות חילוניות, 100-120 בנות חילוניות, אני מדבר איתם תורה, מדרשים, אומרים, בואו עם גופיות, עם מיני, עם בגדים, בלי בגדים, כזית בגדים, קביצה בגדים. אני מדבר איתם, אומר, מי? הרב עובדיה הגיע לאנשים האלה. עכשיו, תראו איך דרך איש ישר בעיניו. הוא לא רואה בזה שום פסול. צדיק, מה, העיניים שלך זה, אתה איזה, לא הבנתי. איך מותר לך לעמוד במול כיתה? ועוד הוא מפרגן לעצמו, כאילו, הוא חושב שזאת הדרך. והוא אומר, תראה איך אני מחזק, הם כל שנה באות, איזה 120 נשים, ואני מדבר איתם, אני מחזק אותם, נשים שהם גם מרן הרב עובדיה לא היה מגיע אליהם. הוא כשהוא הגיע לגיל 120, פתאום יפקחו לו את העיניים, וגידו, למה לא שמעת בכל מורים והורים, וכל תורה? מה התורה באמת אומרת? זה הדרך ישרה בעיניך. פלוני אומר, אתה יודע, בן אדם לחברו, אתה יודע מה זה לפגוע בבן אדם? ואז אם אישה לוחצת לו יד, הוא לוחץ את היד. הרב, אז זו דרכה של חב"ד, והם נכנסים למקומות הכי טמאים ומצילים אנשים. תלוי, גם חב"ד מודרכים, שמודרכים על ידי תורה, הם לא עושים דברים שאסורים. יש גבול. דבר שהוא לא עשו... בחוף הים יש מסיבה במבולה, איך קוראים לה? הם נתנו שם מצות לאנשים. בומבומלה. בדיוק. כן, בומבומלה. הם נתנו מצות לאנשים והצילו אותם. במקום לכם. עוד פעם, יש הבדל בין להציל לבין להיות יחד איתם שהם עם חשופות. אין דבר. הם היו יחד איתם. זהו, מה זה אני אומר, זה מי יתיר את זה? זה לא נורמלי, הרב, זה משהו לא נורמלי. נכון. צריך, כל דבר צריך אישור. אישור של רב, אישור של תלמיד חכם, אישור של השולחן ערוך, קודם כל. אם לא יתירו, מה אני אעשה? זה לא משנה איזה מגזר זה, זה יהיה אסור. כי דרך איש ישר בעיניו, גם כי יזקין לו יסור ממנה. כן, אתם יודעים. הולכים לפעמים חיילים לצבא. אז יש כאלה שהוא אומר, תשמע, ברוך השם, זכיתי גם כן לשרת, אבל אני לא מוחק את התורה. אני זוכר במחלקת בייניש, בני ישיבות. אין תפילות, אין כלום. הוא אומר, תשמע, אנחנו מבצעים. מה, הלו, אף אחד לא ביקש ממך שאתה תעשה מדסים לפני תפילה. למה אתה עושה מדסים לפני תפילה? קודם כל תתפלל, שולחן ערוך, סימן פייטט. לאכול לפני תפילה. כלים, אנחנו בצבא עכשיו, אנחנו לא בישיבה. מה זה משנה? מי אמר לך שאתה תקל במקום שלא צריך להקל? אם היה איזה אונס, איזה משהו, אני מבין. אתה מלחמת מצווה, ואז זהו, כל התורה הפקר. ואף אם שמוע ישמע בכל השנה, בתוך השנה, דברי מוסר ותוכחות, אינם מעוררים את הלב. כי תח מראות עיניהם, מאזכיל ליבותם, ואבונות הם מסכים מבדילים, ומעברים פיקחים, באופן שבחשיכה התהלכו לנצח, לא יראו אור, עד אשר ירדו ביגון שאולה. זאת אומרת, מה גורם להטעיה? העוונות של האדם. ואמרתי השבוע, הימים האלה של ראש השנה שאנחנו מתפעלים, שהקדוש ברוך הוא יכוון אותנו, זה שלא להידבק חד ושלום באנשים האלה, שהם מסוכנים בדעה שלהם.
יש אנשים שהם נראים טיפשים, הוא אומר שהוא לא יודע, אולי הוא לא יודע. אבל יש אנשים, כמו שאמרתי להם קודם על הפרופסור, שהוא מבחינתו, הוא בעל מעמד והוא יודע. והוא יכול לדבר פתאום עם אברך ולבלבל אותו ולהגיד לו, תשמע, הנה, אני אומר לך, 120 נשים שומרות טהרה, עושות איזה, עושות תפילה, עושות הכל, בזכותי, הלוואי והיה לך חלק כמוני. יכול להיות שיש כאלה, שהם התפתו, והמוח שלהם המעוות התבלבל. בעקבותה דמשיכה כמה אורך ימים ושנים רבים ורעים, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, שמערבבים את האור והחושר ביחד. אבל מי האיש שחפץ חיים? נחוס על כבוד קונו והנפש רוח ונשמה. כבר הורונו רבותינו בדרך החיים שנאמר ובחרת בחיים. וכל יום ויום יהיה בעיניו כיום הכיפורים, וכל ימיו יהיו בתשובה, ואשרי אדם מפחד תמיד. זאת אומרת, השאיפה היא שכל הזמן אדם יהיה במדרגה של יראי שמיים, לאו דווקא עכשיו בימים האלה. אמנם אשר לא שט ליבו בימי חיי הבלו, והלך השכים ואינו גלו, וחילה ימיו לריק, שנותיו לבהלה כמנהגו של עולם, והגיע תור הימים האדירים האלה, אם זכה שנפקחו עיניו, ואור נגע עליו, כה יהיה משפטו אשר יועיל לאחיותו. זאת אומרת, גם אם אדם כל השנים, כל השנה, הוא חי כמצוות אנשים מלומדה, תבין שעכשיו זה זמנים אחרים. אז עכשיו זה זמן שגרשו השם ואימצו, כי ראו באותו קרוב, הקדוש ברוך הוא נמצא פה. ויותר קל לנו עכשיו להתחבר לקדוש ברוך הוא. שאתה רואה גם אנשים שיוזמים כל מיני דברים טובים לעבודת השם, ופותחים את הלבבות וסליחות, ולקרוא תהילים בראש השנה, וביום הכיפורים להיות כל היום בבית הכנסת, ולעשות כל מיני דברים טובים. ירבה ללמוד, לשמוע בלימודים בדברי מוסר ויראת השם. כי כשאדם ילמד מוסר, אז הוא יגלה מה שנראה לו, שזה לא עוון כל כך חמור, פתאום הוא נפקחים לו העיניים ואומר, וואי, לא ידעתי עד כמה זה חמור הדבר הזה. כמו ביטול תורה, כמו דברים של עריות, שמירת העיניים. אז האדם חושב לעצמו שהוא יודע, אבל אני בסדר, כמו כולם, כולם, כולם מה עושים? היום הרחוב הוא כמו חוף ים, מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל פתאום שהוא קורא קצת בספרים, מביאים כל מיני ציטוטים, מהזוהר הקדוש, אדם חוזר בגלגול של איזה בעל חיים, עוף מסוים, רעה נקרא, כן? כל מיני דברים כאלה, זה אומר לעצמך, וואי, זה לא שווה את זה, מה? ראייה כזאת, למה אני טר כל כך ימינה ושמאלה? ראיתי ספר נקרא דרכה של תורה. הוא נתן שם מוסר חזק ביותר לאברכים. נתן לכם דוגמה. ועוד פעם, נכשלים בזה. אנחנו לא רגילים לעצור את עצמנו מהרצונות שלנו. עכשיו תארו לעזרם כולל שלם, יושבים ולומדים הראש בתוך הגמרות, בתוך השולחן ערוך. מעיינים, מסכמים. פתאום נפתח את הדלת, מישהו נכנס. תסתכלו כמה אנשים מרימים את העיניים מהספר ומסתכלים. וחס ושלום, אף אחד לא רוצה לעשות את זה. תשאל אותו, תשמע, זה ביטול תורה? אפילו אנשים יגידו לך, כן, זה מוציא אותך מהריכוז? כן, זה מוציא אותי מהריכוז. היציאה דקה לפני, תראו, אתה תשופנו ראש, והוא תשופנו ראש, והוא יש לך עקב. הסוף של הדברים, עכשיו אתה בא וברך ברכת המזון. אז ככה, מגדיל לשעות מלכור, כבר מלכתך בדרך. סיים עד הסוף, עלינו לשבח. כל הקטעים האלה, של הם קטעים קטנים, אבל שם היצר נכנס, והוא משגע את האדם בלי לשים לב, ואתה לא מרגיש באמת, מה עשיתי לו בסדר? אז עלינו לשבח, אנחנו אומרים מלכתך בדרך, בגלל זה קבעו לנו, את עלינו לשבח, רב שמואל, שמו לנו במוסף של זה, של ראש השנה, עלינו לשבח, פעם אחת תגיד בעמידה. אחד הילדים אצלנו, מתפלל עכשיו ראש השנה, פעם ראשונה הוא מתפלל את כל התפילה. אז הוא הגיע לעלינו לשבח במוסף, אז הוא סגרת אותי, נגמר. הוא אומר לי, פתאום אחר כך הייתי כולם ממשיכים, וזה, אז הוא המשיך. הוא חשב שנגמר. אז הדברים הנוקבים את הלב עד לבית חללו, בעיניו יראה או באוזניו ישמע, לבבו יבין, כי מה רב אמר עוזבו את השם. התמרמר במרירות גדולה והתחרט חרטה גמורה על כל אשר לא טוב עשה, על כל אשר חטא על הנפש, אשר גרם רעות רבות וצער השמיים בעוונותיו. ככה נפש החיים.
האדם לומד את הספר הזה, אז הוא מבין כמה המעשים משפיעים כלפי למעלה. אנחנו כאילו מסתכלים עלינו. ולאדם, כמו שאמרנו, העבירות, מה הם עושות לאדם? מסכים, מסכים, קשה לו יותר להתחבר לקדוש ברוך הוא, קשה לו יותר להתחבר לתורה. זה דברים שהוא חווה ישירות פה בעולם הזה. מעבר לזה, אם הוא יודע גם שהוא בונה עולמות ומחריבן, איך אומר המדרש? אם היה ראובן, שהכתוב יכריז עליו, וישיבהו אל אביו, היה לוקח את יוסף על הכתפיים, ורץ ומשיב אותו, משיב אותו ליעקב. אם היה יודע בועז שהכתוב יכריז עליו שהוא נתן לה קלי, היה שוחט לה פרים פתומים. מה החזל רצו להגיד פה? אם אהרון היה יודע שהכתוב יכריז עליו ורעך ושמח בליבו, היה יוצא לפני משה רבנו בתופים ובמחולות. מה זה המדרש הזה? אחי, לכאורה, כשאני קורא את המדרש הזה, אני אומר, כל אחד מהם חיפש כבוד. אם ידע אהרון שיגידו עליו ככה שהוא ברעך ושמח בליבו, אז היה רוצה עוד יותר לעשות עוצמה, כן? מדי שהם לא התכוונו לזה, כל הגדולים האלה. אלא לפעמים בן אדם לא ער כמה הוא עושה טוב בשמיים. אנחנו רואים פה למטה. אהרון הכהן רואה שזה עשה טוב לקדוש ברוך הוא שהוא יצא לקראת משה רבנו? אם הוא היה באותו רגע יודע שזה טוב לקדוש ברוך הוא, הוא לא היה מסתפק רק לצאת שמח, שמח לב. היה מביא גם טופים ומחולות. אם בועז רואה שהוא צוות לקלי, היה נתן לחיתים כלויות, שלווה. והכתוב כתב את זה, איזה צדקה הוא עשה והוא נתן לה, היה שוחט לה גלים פתומות ונותן לה, כי הוא לא לקח בחשבון את זה. מה, כל כך משמח את הקדוש ברוך הוא? ולכן אחד החכמים כתוב היום במדרש שכשהוא נפטר, אז הגיע והראו לו למעלה 13 נערי הפרסמון, הוא אומר, ואני לשב יגעתי, ישב טרחתי, מה, חשבתי שכל מה שעשיתי סתם, והנה אני רואה פה כל כך הרבה שכר מחכה לי בשמיים. אז רבותיי, זה גם בשכר וגם בעונש. אם אדם יודע שיעקב חבל נחלתו, אנחנו מחוברים בחבל למעלה לשמיים, ואשימה דברי בפיך, בצל ידי כיסיתיך, לנטוע השמיים וליסוד הארץ. כשאדם עושה תפילה, תורה, איך אומרת הגמרא מועד קטן דפתת, כל המצוות כולם אינם שווים אפילו לדבר אחד של תורה. מה זה דבר אחד של תורה? כוונה מילה אחת של תורה. כל המצוות כולם לא שוות למילה של תורה. אדם יודע ככה, כמה מילים של תורה, היינו מדברים יותר מהר נראה לי, לעשות עוד יותר, עוד יותר מצוות, עוד יותר, אתה יודע מה הערך של תורה? אנחנו לא יודעים. כמה התורה היא מזכחת את האדם? אתם רואים אנשים, אנחנו פה אשקלון, זה למד באור, זה למד באדיבי, זה ב... ופתאום אתה רואה אותם, אחרי שהם נהיים אברכים, לומדים תורה, יחזרו בתשובה. זה בן אדם אחר לגמרי, אנשים שהיו מפחידים, היו מאיימים, ופתאום הוא נהיה לו אור כזה בפנים. אתה אומר, איך התורה משנה בני אדם? איך התורה יכולה לעדן את הנשמה? אתה רואה את הנשמה בבן אדם, אתה לא רואה את הגוף. קודם ראינו שהגוף היה שולט עליו, אז הגוף היה בריון, היה נראה מפחיד. היום, אור נסוך על הפנים שלו, בזכות התורה. הימים האלה, עכשיו כל הסרט ימי תשובה, ימעט בעסק, אפילו בעסק העיון. אדם רגיל ללמוד בעיון. בימים האלה, תיקח מוסר. כשאדם לומד מוסר, הוא מגלה כמה הדברים חמורים וכמה הדברים הם משובחים. ואדם מגלה גם כמה זמן הוא יכול ללמוד והוא לא לומד. ואז באמת, זה ברקס מסוים שנותן לאדם בחיים. כדי שיתעורר, כי אנחנו כסוס שוטף במלחמה. ברוך השם, כל השנים עם ציבור, אתה רואה, יש אנשים שהטבע לקח אותם החוצה לגמרי, ואני מאמין שכשבן אדם עושה עם עצמו התבוננות, היה לפעמים 5 שנים, 10 שנים, 15 שנה בשיעור תורה, היום הוא מוצא את עצמו, כמו איזה עם הארץ בחוץ, הולך ככה לאיזה רבע שעה של שיחה בין מנחה לערבית, חרב עליו עולמו. אין לו עולם של תורה, אין לו כלום. מה זה? בשביל פרנסה? זה שווה את זה? בשביל להחליף טיטולים בבית כל היום? זה כבר זמנים. אדם חייב שיהיה לו זמנים של קביעות של תורה, אבל שהתורה ממלאה אותו. לא עכשיו סתם שיבוא במנחה לערבית, מה יש ברחוב בבתי כנסיות? לוקחים איזה אחד מסכן שכולם רוצים לצעוק עליו,
נותנים לו ספר, אומרים לו תיקה. ואז מה הוא אומר? הוא אומר, חבר'ה, אני לא יודע, אני לא רב, אני לא כלום. אז מה הוא אומר? אתם יודעים מה, אז אל תכעסו עליי. אני רק קורא מה שנקרא, אל תכעסו עליי. טוב, אומרים לו, בסדר. פותח אלקוט יוסף, טוב, נכון, נטיית ידיים והשכמת הבוקר. אדם קם בבוקר, איתו לידיים. נראה, איך נותנים ידיים? שזה סירוגין או שיש אחד אחרי השני? אני לא אמרתי שאני לא יודע. אם אתה לא יודע למה אתה מדבר, שב, אתה סתם עושה פדיחות, שב. ככה נראה רוב הבתי כנסיות במנחה לערבית, מבלבלים את המוח, יושבים רבע שעה, אם חס ושלום הוא חרג, ולדקה מעל הזה, רבי חנניה, שולחים עליו את רבי חנניה, אתה לא מתחשב בציבור, תורך ציבור, זה המצב. ככה לומדים תורה, ככה באמת בן אדם מקנה חיים רוחניים. בן אדם יושב בשיעור תורה שמתקדמים סעיף סעיף, הוא יודע בדיוק איפה הוא נמצא, דבר בעיתו בטוב, אומר שלמה המלך, אדם מדבר דבר שהוא בזמנו, כן? הוא אומר, זה משמח אותו. יש לו מה לענות, עכשיו שואלים אותו סוכה, הוא יודע. כמין גם, מקבילים, הוא יודע מה, מה, מה מדברים איתו, יש לו מה... וזה משמח את האדם שהוא יודע, יש לו מה להשיב. אשתו אומרת לו, אתה דתי, לא? אתה הולך לבית כנסת כל יום במנחה לערבית, איך אתה לא אומר לנו שום דבר על השולחן שבת? מה את רוצה שאני אגיד לך? לא הכנתי, כן הכנתי, זה מה הרצות, כמה רחוקים, צריך להכין, אדם שהולך לשיעורי תורה, צריך להכין, נסכם מה שלמדנו, זה השעתיים של התורה שלו שהוא קנה, כל יום קונה תורה. למה להיות עם הארץ, ואדם מגיע בגיל 120 למעלה, איפה שהוא למד למטה, שם הוא ילמד למעלה. ישים אותו עם עמי הארצות, הוא יגיד, שמע, אני רוצה קצת פה יותר. רבותיי, אתמול היה צום. מישהו הסתפק אחרי הצום ככה באיזה קרקר? לא, הוא חושב שמגיע לו, כל היום לא אכל, יאללה, תן איזה משהו טוב. הגוף דורש את כל התענוגות, תסתפק בדברים הכי פשוטים. לא, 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 כשהגוף רוצה הוא מקבל מהדשופרה. אבל הנשמה, הוא לא מוכן לתת לדייה שופרה. פעם היינו מעבירים את השיעור, הרבה הרבה שנים, בבית כנסת סיני זה היה. כן? אז הבא אליי הגבאי, אמר לי, שמע, אני רואה אותך עמל כל כך, מכין כל יום דפים, מדפיס, בשביל מה זה? בואו תפתחו חומש, כל השבוע תלמדו חומש, תקרא איתם רש"י, תסביר להם את רש"י, למה כל ה... מה העבודה הזאת לכם? כן, כך כתוב, מי אומר את זה? הבן הרשע. מה העבודה הזאת לכם? כל כך עם הארץ, כל כך לא מבין מה זה תורה, הוא חושב שתורה זה רק חמישה חומשי תורה. ובדי אבומדה, הייתי, הלכתי פעם למישהו שהיה אבל, אמרתי לו, תשמע, צריך ללמוד משניות, זה לעילוי נשמת הנפטר, משנה, נשמה. הוא מה, הלך לקח מהחנות סטים של משנה בורה, חילק לכולם משנה בורה. הוא חושב שמשנה זה משנה בורה, אותו דבר. כמה רחוקים יכולים להיות אנשים? אין לו הבנה מה זה משנה בתורה, הוא לא יודע מה זה משנה בכלל. זמן נקד, זמן זרעים, הוא לא יודע מה זה בכלל. ויעסוק בספרי מוסר על מנת לשמור ולעשות ולקיים. וירצה בלב שלם ונפש חפצה לתקן את מעובותיו וללכת בדרך טובים. וידרוש מעל ספר ומפי ספרים וסופרים, איזוהי דרך ישרה שיבור לו האדם. מדי יום ייקח בידו נוסח הוידוי הגדול, תראו איזה נפלא, עכשיו, השבוע חייב לעשות את זה. לוקחים את הוידוי הגדול של רבנו ניסים, עוברים שם על הפירוט של כל הדברים, ואם יש לך נקודות שאתה יודע שאתה נכשל בהן, לכתוב אותן בפתק בתוך הארנק כל השנה, משנה לשנה צריך להחליף אותו. תסתכל, תיקנתי, תיקנתי. לא תיקנתי, משאיר אותם להוסיף עוד דברים. בכל הוידוי הגדול יש הרבה דברים שאנשים לא חושבים בכלל שזה עוון. והוא מפרט שמה, דברים קטנים, הוא שם בוידאו אומר, התפללנו כשהיינו צריכים להנכוון. מה, בן אדם לא קורא לו לפעמים? קורא. צריך לעשות איזה תשובה, נכתוב. לא קרה שתיים מקרא ואחד תרגום. קשה מאוד, שצררה גדול, שתיים מקרא ואחד תרגום. בן אדם צריך לכתוב לעצמו בפתק, אני צריך להתחזק בזה, שתיים מקרא ואחד תרגום, לקרוא כמו שצריך. כל דבר, אחת לשנה, לפני יום הכיפורים, לקחת בפתק, לשים אותו בכיס, לפני יום הכיפורים לראות מה השתפרתי, מה תיקנתי, לפי זה מחליף את הפתק. אם אינו מבין משון הקודש ילך אצל חכם, כל דבר פשע שהוא רואה שנכשל בו אתה, יקבל עליו בכל תוקף לעזוב דרכו הרע, לגדור בעדו שלא לשוב עוד לכיסלה. תלמוד תורה כנגד כולם, שיקבל עליו בכל תוקף, בכל עת שיהיה פנוי,
יפנה את עצמו ללמוד, או ילך אצל חכם וילמדנו, כי גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. כל אשר מקבל עליו לעשות טוב, למשוך ידו מעשות רע, יירשם בכתב, ויקנוס את עצמו בקנס ממון או סיגוף, אם חס ושלום יעבור עליו. מדי יום ביומו, יהיה מוסיף והולך וגדל בדרכי התשובה. כל יום ישפוך שיחו, ידרוש סליחה וירבה צדקה כפי כוחו, כי אני אעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. ואיזה נוסח וידוי ותחינה יאמר, כשהוא כנגד הקורבנות, ויחשב לו הקדוש ברוך הוא לתשובה גמורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן קשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי חרבנם תורם את מושלם, אמר,